יאללה ז'ן. יאללה קפוץ כבר. זה לא מרשה. רק מצולם. יאללה ז'ן. חכה, שלח את זה לדובר כזה, נוריש. יאללה. תגיד לי מתי תקפוץ שאני אתפוס, כי אז תבוא לי בהפתעה. הנה, קפוץ מפה זה. מפה רואים יותר טוב. יאללה, שנה! קפוץ למים, תראה איזה. איך המים, שנה? שנה, איך המים? שלח לי את זה אחרי זה, שלח. וואי, זה טוב. ז'נה, איך המים? ז'נה! 10? 10? מינוס 10. יאללה, ז'נה. יאללה, ז'נה, קפוץ, קפצו, יאללה. גיאו, אני מצלם אותך, גיאו. עם היד. אני לא נוסע למשחק עם סיגריה. בוא נשב 3, בוא כנס איתנו. נלחם על זה. אבל בלי קשר נחתכתי גם בגלל. יאללה, שנה, קפוץ. עוד? בטח. הכל מצולם, זה כבר... לא, לא! סוטו! לא, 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 אחי, זה סיגריה! איך המים, ז'נה? תצעק לפה. מה בן זונה, איך המים? איזה מסה, יבש. זה מסה שלנו. תשחק קצת, ז'נה. תשחק, תשחק, אמן. ז'נה, בוא תגיד עכשיו משהו, בוא. מה, איך אתה מרגיש, ז'נה? ז'נה, איך אתה מרגיש? אני מרגיש זוועה. אני מרגיש זוועה. יאללה, אני מפסיק, זהו. יאללה, דלק, לא אותך איזה.